שלום לכולם, אני צביקה ואנחנו בעדכונים באפליקציית eBay. אז יותר מוקדם היום הייתי בדואר ורציתי להראות לכם משהו די מגניב שאפשר לעשות בעזרת האפליקציה. אז נכנסים לאפליקציה והיום מכרתי מצלמה של סוני, אז אני נכנס לפרטים של המצלמה ועשיתי את זה יותר מוקדם, אז נעשה את זה שוב. יש אפשרות לעשות סריקה של הטרקינג נאמבר, סקן שיפינג לייבל, כפי שאתם רואים פה. הייתי בדואר ועשינו מעקב, אז מה שאני עושה זה פשוט סקן שיפינג לייבל, ובמקום להכניס ידנית הוא סורק ומכניס לי את המספר אוטומטית. וזהו, בסך הכל.